גדוד יקר, מרגש מאוד מאוד לראות את כולכם פה היום, ברוך השם. אני רוצה לומר תודה באופן אישי לכם, זה שזכיתי להיות חלק מהגדוד הזה בעת הזאת. הרגשה של כמו מקווה, להיות חלק מכם, לטבול בתוך ההון האנושי הנדיר והמדהים הזה. באמת תודה גדולה באופן אישי. נגיד ביחד עכשיו את ברכת הגומל, תגידו אחריי: ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות, שגמלני כל טוב. אמן. מי שגמלכם כל טוב, הוא יגמלכם כל טוב סלע. המסדר יעבור לדור.